אני לוקח את חזה העוף, מסדר אותם על כלי הגשה שכזה. אני לוקח מיונז ומבריש את חזה העוף שלי. אנחנו רוצים גם שהציפוי יוכל להידבק וגם לשמור על הסיסיות של חזה העוף שלי, של השניצל. בבקשה, יפה, שכבה אחידה ולא מוגזמת. ומה שקורה עכשיו, פירוי לחם כמובן, אין שניצל שחי בלי הדבר הזה. שמתי לי פירוי לחם בקערה, והפעולה שאתם מכירים כבר, לקחת את חזה העוף שלי, מניח אותו בתוך פירוי הלחם, ובצד השני, תגידו לי אתם שזה לא נראה מהמם.